שלך. היי לכולם, איזה כיף שהצטרפתם גם השבוע. אני כל כך מתרגשת ושמחה לארח את נועה עינת, הקונדיטורית הכי מוכשרת בעולם, שמעבירה סדנאות אפייה מהממות, והיא באמת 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 הכי מקצועית שיש. איזה כיף שאת כאן. איזה כיף לי. מה אנחנו מכינות היום? לקראת פסח המתקרב והיום הולדת של נועה. אבל תמיד אמרתי שכאילו בא לי איזה עוגת יום הולדת שהיא סופר מפנקת, ובפסח אין עוגה כזאת, אז אנחנו צריכות להכין עוגה כזאת. נכון, איזה עוגה אנחנו מכינות. שוקולד, עשירה, כיפית, הכי פאג'ית שאפשר עם רוטל שוקולד מלמעלה. מה אנחנו צריכות בשביל להכין את העוגה? שוקולד, סוכר. שוקולד מריר. סוכר לבן. חמאה. לא חייבים לחתוך, גם ככה נכנסת להמסע. ביצים, לאחר מכן יהיה לנו את כל האבקות שלנו, שזה הקקאו. לאחר מכן האבקת שקדים. הפעם אנחנו נשלב טיפה עם קוקוס, נתחבר טיפה על החג. יש לנו מלח ואבקת אפייה. זה לעוגה עצמה, ולציפוי, עוד שוקולד מריר, ושמנת להקצפה. הכי פשוט, המתכון המלא כמובן, נחכה לכם גם בבלוג של נועה, גם בבלוג שלי, גם כאן למטה. שוקולד וחמאה אנחנו מתחילים לשים בקערה. וזה ייכנס להמסע, עד המסע מלאה. בינתיים יש לנו גם את האבקות, אפשר לשים את האבקת אפייה בינתיים בתוך האבקת שקדים. גם וגם את המלח. וגם את הקקאו. נועה, באיזה גיל התחלת לאבקות? בגיל 12, ההוגה הראשונה שלי הייתה הוגת שמרים. מה שכולם מפחדים ממנו. זו הייתה ההוגה הראשונה שלי, ישבתי מול התנור וצפיתי בהוגה שהיא עולה ועולה ועולה ועולה. התמכרתי לריח ומשם הדבר שאני חייבת להכין. וגם רוב הדברים שאני מלמדת הם על בסיס של שמרים. כן, אין כמו הוגת שמרים. לא משנה מתי. ואז התחלתי כבר לעבוד, ללמוד, גם למדתי קונדיטוריה בגיל 15, עבדתי כבר בתחום. אני ממש זוכרת כשעבדתי בננה, שהיה לך טור. נכון, היה לי טור. זה היה כזה, נועה עינת, הקונדיטורית בת ה-15 או ה-16. לאט לאט זה עלה. וכל פעם זה עלה וזה היה מהמם, וכאילו, אני זוכרת שגם אפילו עשית סטאז'. יש מה, סטסתי לבלגיה, זה היה המקום הראשון, אחר כך היה לי גם צרפת. בטורה. חודשיים. ועכשיו יש לך סטודיו. עכשיו יש לי סטודיו בקריית אונו. ואת מעבירה שאת מלא סדנאות. מלא, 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 מלא. באמת, בלכה, אין לי מה להגיד. אני פשוט חושבת שכולם יכולים להפות ויש הרבה שחוששים ולא יודעים איך להיכנס לזה, אבל כשאתה מתחיל לאט לאט ואתה מקבל הדרכה והכל כמו שצריך, אתה באמת מצליח לדעת להפות. לגמרי, מסכימה. ומפסיק לקנות עוגות. שוקולד והחמאה שלנו מוססו לגמרי. משלם. עכשיו אני עוברת למטרפה, נכון? כן, אני בשלב הזה גם עוברת למטרפה ומתחילה להוסיף, אני אוהבת להוסיף קודם כל את הסוכר, כדי שהטמפרטורה שלי לא תהיה מאוד מאוד חמה על הביצים. כן, אני אומרת ככה. אנחנו לא מקציפות כלום, הכל עם מטרפה. 5 דקות של הוגה, הכל בקערה אחת. ואני מתחילה ביצה. ביצה. אצלם ואחרונה חבילה. הרי זה מחכים את הביצים, ממש שהגלילה מתחילה ככה להתאבות. ונהיה ממש כמו עוגת שוקולד, פאג'י, צ'וואר. האמת שעוגות שוקולד בלי קמח בעיניי הרבה יותר טעימות מעוגות שוקולד עם קמח. נכון, מזל שיש לי אמרי את הפסח. ממש. יאללה. כל האבקות שלנו נכנסות פנימה. יש פה גם את השקדים, גם את הקקאו, גם את הקוקוס ואבקת אפייה ומלח. טורפים. מה שבא לכם, יואו, איזה גלילה. שוקולדית. זה טירוף. יאללה. זו התבנית שלנו. קדימה. אנחנו נעשה את זה בתבנית שהיא 20-20, אפשר גם בתבנית שהיא 24. מי שיש לו תבנית שהיא עם תחתית, עגולה 24, כל מה שיש לכם, אפילו באינגליש קייק, זה יותר מושלם. אני חייבת לאפות ברינגים ופורמות כאלה, כי מאוד מאוד קל לחלק את העוגה מתוכם אחר כך. ודבר אחרון שאני עושה זה לשמן. אגב, אפשר להפליף את החמאה במתכון לשמן ולהפוך אותה גם לעוגה פרמה. אם רוצים להעיר את זה קצת. עם שמן? שמן רגיל? לא שמן קוקוס? שמן רגיל, שמן מעולה, רגיל. אני שופכת הכל, הכל, הכל מתוך התבנית שלי. עכשיו, אין בקמח לחלוטין, גם לא תחליפים, חוץ מאבקת שקדים. אז אפשר טיפה לפרוק אותה אחר כך כדי שתתיישר. בתכלס גם אפשר להוסיף פנימה כל מיני תוספות כמו אגוזים, שוקולד צ'יפס. יאללה, דפיקה, 2 ו-1. 170 מעלות, כמה זמן?
25-35 לבדוק עם כביסה, מצליח לתת לי קרפאג'ה. אז אחרי שעוגת שוקולד שלנו מוכנה. איזה יפה היא. משלמת. אחלה עשיתי, היא תהיה טעימה גם סתם עם אבקת סוכר מעל. כן, כן, גם כיף. אבל לא לוותר לציפוי שוקולד, כי... אז מה אנחנו צריכות? עוגת יום הולדת שלך. נכון. שוקולד. שמנת. אם מכינים פרווה, אז אפשר להשתמש בקרם קוקוס. אפשר גם שמנת צמחית. מיקרו. מיקרו. זה משקף ברינגים ופורמות מהסוג הזה. אני אלך הגנה. אז יש לי פה את הגנש. נתחיל להפעיל אותו. יו, זה רק של שוקולד. וואו. האמת שעכשיו באמת ניצוג את ההגנה שניתן לו ככה לזול קצת, זה מושלם. כאילו יש לה מרקם מפחיד. אימאלה. ממש. ואז גם לא צריך לחתוך כשהאורחים מגיעים והכל, ויש כבר עוגה שהיא חתוכה. והכי כיף, כל אחד לוקח ברוב. וואי, המרקה זה די קצת חם. אימאלה. שמה עם פח, כאילו. כן, כן, הכי... שיהיה בנזילות יפות. הכי כיפי. אתם יכולים גם להשאיר את זה בתבנית, ליצוק את הגנש, לקרר טיפה, ואז לעשות קצפת אם בא לכם. כן, לגמרי, זה כאילו... שחקו עם זה. יש פה מלא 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 אפשרויות. אפשר להוסיף לציפוי גם כל מיני טעמים. אפשר להוסיף לו קפה, אפשר להוסיף לו קליפת אחוז, למי שאוהב שוקולד אחוז. וואו. גם הנזילות רובות. אין, זה עוגת יום הולדת חלומות. תותים. אני אפזר זהב בעינינו שלעתי. הרי תראי, אצלי כולם יודעים שאני בזהב בסיפור אהבה. גם אני אוהבת ממש לשים זהב בדברים. זהב זה הופך כל דבר להכי מריב בעולם, והכי כאילו יש לי איתך. צור, אם אין לכם זהב, אתם יכולים באמת... אפשר גם בלי זהב, זה בסדר. זה יעבוד גם בלי הזהב, זה לא משנה. אבל זה עוגת יום הולדת שלי, ואצלי יש זהב על הכל. אנחנו נשים זהב. זה עוגת יום הולדת המושלמת, שוקולד, שוקולד, תותים בזהב. איזה מושלם, מזל טוב, מוקדם, איזה כיף. יום, תבואי שוב, איזה מושלם היה. תודה רבה. תודה. שיהיה חג שמח. נשארה לכם גם את כל הפרטים של נועה, תירשמו לסדנאות שלה, תעקבו אחריה באינסטגרם, תעשו את המתכונים שלה, יש לנו מתכונים גם באתר. אם נהנתם מהסרטון, תלחצו לייק ותירשמו לערוץ כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. חג שמח. ויום הולדת שמח. ביי.